זה עצמו סיבתי, בפני עצמו. אתה אומר דברים בהיפוכם. נכון. תבחנה. למה? למה אין רצף בגלל למה שאתה אומר? לא, רצף היא גם יש. אתה אומר משהו בהיפוכו. נכון. אני אסביר לך. זה כשאתה אמרת, כשאתה רוצה... צריך להיות היגיון, גם שיש כל מיני אושו, כל מיני הגורים האלה, בדברים שהם אמרו, היה היגיון, אפילו שזה היה דבר שנגיד תאהב את הכל, אל תאהב את הכל, רק זה יום. ומה שאתה אומר, אין היגיון. אתה אומר משהו, אתה אומר משהו הפוך. הטענה שלי אומרת, שאם זה קלרנטי. אתה אומר, יש, אין, כן, לא. הכל זה כן, זה הכי טוב. איך אפשר להבין אותך? תשובה. לא, תחשוב על זה. תשובה. אתה לא יודע, פיקפקת באלוהים. איך בן אדם יכול לפקפק באלוהים? ולא שאני אומר, אולי אתה באמת... אבל איך אתה יכול לפקפק? אולי פגשתי אותו ואומר, תעשה טובה, אני לא רוצה שאני שאני קיים, תגיד להם שאני לא קיים. אוקיי, אבל זה לא נכון. נכון? זה לא נכון. אולי זה כן נכון. לא, זה לא נכון. מה אתה יודע? אני יודע שאתה בן אדם בגיל. איך אתה יודע? אני יודע. איך אתה יודע? אני יודע. איך? אני לא אני אומר שאני רגיל, לא, אתה יודע שאני בן אדם כתראותי, אני אומר שאני רגיל, אולי בכל זאת פגשתי טוב, הוא אמר לי, תקשיב, תעשה טובה, אלה מאמינים בי, תשכנע אותם שלנו. אתה רגיל, לא פגשת את אלוהים. איך אתה יודע? כי לא פגשת. איך אתה יודע? אני יודע. למה? כי אני יודע. אוקיי, אז אני מספר לך שאלה, זה נמר, שאתה טועה, פגשתי, והוא ביקש ממני באופן אישי, תקשיב, אלה מציקים ומתפללים כבר 3,000 שנה, תעשה טובה, תוריד אותי מהם. אני ממש לא הייתי דבר גיוני, אני יכול להגיד את זה גם מתי פגשתי אותו דרך הזאת. זה לא הגיוני, כי אתה מתחיל... אני יכול לתת לך תאריך בכתובת ומקום. אתה מתחיל לדבר, אתה באמת דברים שהם חסר משמעות. בעיניך? לא, בעיני אני חושב כל מי שיושב פה. אז מה? לא, לא, אבל זה עדיין בעיני כל מי שיושב פה. אבל זה נאמר שזה ככה. אתה מטיל ספק מהכל. אתה אומר דברים בהיפוכם. בכלל לא. אתה לפני רגע... אני מאוד עקבי, אני תמיד אומר דברים ביפוחם, אני אף לא מתאים סביב כדי שאין הבדל מן דבר ביפוחם. נכון. השאלה אם אתה באמת מאמין לעצמך. לא. אז אם ככה, מה אנחנו עושים פה? אם אני מתאה בחדר שמטיף לאנשים ואתה לא מאמין למה שאתה אומר, אז מה אתה מלבשים לך? אז אני אענה על זה בנפרד. אתה לא חופשי. לא, אני רוצה לענות על זה, אבל בנפרד. טוב, זה סיימנו את זה כזה. רגע, אני רוצה לראות, זה אחד מהדברים שכתבתי פה, זה גם לשאול לענות לשאלה הזאת. לא, זה סכם מעניין. לא, אני רוצה שיהיה היגיון במה שאתה אומר. לא, רגע, סליחה, שנייה. אם אני לא מעניין במה שאני אומר, למה שתקשיב לי לשאלה אחרת, תקשיב. זה באמת בפני עצמו, אני לא רוצה להסביר משהו. למה אני אומר דבר איפה פה? שנייה. יושבים פה אנשים, מבוגרים, חלקם מבוגרים ממך. חלקם אף יותר משכילים ממך, לא משנה. לא יודע מה הסכרה שלך. גם אני חושב, דרך אגב, שאתה רוצה... לא יודע מה הסכרה שלך. אבל אולי חלקם, באים, מקשיבים לך. נותנים את הזמן שלהם, נותנים גם לעבוד את הכסף שלהם בשביל להקשיב לרעיונות שלך, לתאות שלך, בגלל שמכבדים את הרעיונות שלך. אתה יושב פה שעה, ואתה מדבר, כל מילה שאתה אומר, אתה אומר משהו הפוך. כל דבר אתה מפקפק. כל דבר בספק. הוא שאל אותך שאלות, חמש פעמים התעלמת ממנו. מי? בן אדם, אני לא חושב. לא, אמרת לא, אתה לא מבין, אתה לא יודע. מה? אז שיהיה גם במה שאתה אומר. טוב, בוא נדבר לגבי... כדי שגם נעבור עוד פעם. אני רוצה... לא משנה, זה לא באמת משנה. התעלמתי לך שלוש פעמים. גם אתה צריך ליצור לנו את החשק לבוא ולשמור לך עוד פעם. וגם אתה צריך... אולי אני רוצה ליצור את החשק שלו שבוע עוד פעם. שנייה, וגם אתה צריך לדעת את התחושה שאנחנו לא... באנו לשמוע איזה מישהו ש... תגיד לי, שתורד לסתם... אבל אני מציג דברים. למה לא? אתה רוצה דברים? תראה, יש לי שאלה. אתה כבר דברת לי תשובה, אבל... אז אתה לא רוצה תשובה? תראה תשובה באמת אז אני אסביר לך משהו באופן כללי, תקשיב. עכשיו באמת, אני לא רוצה... בוא, אני מדבר איתך ברצינות. יש אין, זה כי הוא, זה מה שהוא שאל. עכשיו בוא ניתן לך בשפה שלך. תקשיב, יש תפיסת מציאות. מהי תפיסת המציאות? מה שלמדו אותך מכיתה אפס, כגון זה שלי, זה לא שלי, וכו' וכו' וכו'. כל תפיסות המציאות הידועות וכו' וכו'. יש את המורים הרוחניים. לא דווקא רוחניים. מורים, רגע, תן לי להסביר. שהם מלמדים אותך דברים שלא, תפיסות לא רגילות, כגון תאהב את הכל, או תפיסה לא שגרתית, או כגון תרגיש חושב. זו תפיסה, זו תפיסה עקרונית. אני מסכים, אני מסכים. תאהב את הכל. אני מסכים. תאהב את הכל.
אתה אין לך שום מגלל במה שאתה אומר. לא, קודם כל אתה שוכח, לא, קודם כל אתה שוכח. תגיד תואב את הכל, תגיד אל תואב את הכל. תגיד תואב חלקי. אבל אין בזה היגיון, אין בזה רצף. אתה אומר, יש, אין, אין בקבוק, יש בקבוק, זה כן, זה לא זה, אתה לא יודע, אתה לא יודע, אתה כן רואה, אתה לא רואה. איפה הרצף? בוא נתן לך. אני רוצה לשמוע אותך, אבל אני לא... הנה, הוא פעמיים לא הבין מה אמרת. לא משנה, תן לי לענות לך. כי הוא לא מבין. נכון. אני רק רוצה להגיד לך משהו שאתה קצת מפספס בסיפור. אוקיי. אני אגיד לך מה בעיניי אתה מפספס ותנסה להבין מה שאני אומר. כן. אתה פה פעם ראשונה, נכון? כן. עכשיו, כשאני מדבר איתו, אני דיברתי איתו קודם כבר 1,000 פעם. הוא יכול לחזור לך אחרי כל מה שאמרתי, וגם להסביר לך מה הוא הבין, מה הוא לא הבין, למה הוא לא הבין ומה עניתי לו. והוא יכול, הוא הבין מצוין, גם כשהוא אמר הוא לא הבין, זה סוג של קוד ביני לבינו. עכשיו, מה שאני בא להגיד לך, מה שדיברנו קודם, יש, אין, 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 זה המשך של דברים קודמים. זה כמו אתה נכנסת באמצע סרט, ואתה אומר, רגע, לא מבין, למה הוא יורד בו, למה הוא יורד בו, מה העניין בזה? אני, שם מחלקים פרחים, פה יורים, אבל למה הוא גם מחלק לפרחים וגם יורד בו, מה העניין? תשובה, תגיד בתחילת הסרט, או שתישאר לשידור חוזר. מה אני בא להגיד? שחלק מהמסרים ששמעת היום הם לא מסרים התחלתיים, הם המשך של דברים קודמים. זה קודם כל ברמת אינפורמציה. אוקיי. עכשיו אני רוצה להגיד משהו נוסף. לגבי למה אני כל הזמן אומר דבר ויפוך, אני אסביר לך. יש המון תפיסות בחיים, כגון התפיסה של, תוסיף עכשיו הרבה שמות, ואני אישית ניסיתי ברמה האישית שלי לבדוק את כל התפיסות האלה. אמרו רק תואב, רק אהבתי, לא סיפק אותי. אמרו רק תסנה, רק סנתי, לא סיפק אותי. אמרו תאמין לחושים שלך, האמנתי, לא סיפק אותי. אמרו אל תאמין לחושים שלך, לא סיפק אותי. אמרו תחשוב שהכל סיבתי, חשבתי, לא סיפק אותי. אמרו תחשוב שהכל אקראי, לא סיפק, שום דבר לא סיפר לי. חשבתי וחשבתי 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 וגיליתי דבר חדש. ש? מה? אין הבדל בין דבר להיפוכו. זה לא נכון. בעיניך כרגע. אתה ידעת לקרוא ולכתוב לפני 30 שנה? לא. אז זה אומר שאי אפשר לקרוא מה כתוב פה? לא. כרגע אתה לא. באתי, אולי כן. אל תגיד לא נכון בוודאות, כי אתה לא בדקת את זה עד הסוף. אתה אומר, אין דבר, אין יותר בדבר לתוכו. לא, לא, לא. בוא נסביר. בוא, אתה יודע, תגדיל ראש. זה לא אין הבדל בכלל. זה, יש הבדל, אבל אל תבדיל בין ההבדל אל ההבדל. עכשיו, מה זה אומר? זה שאלה אחרת, אבל רק שתבין. אני בכוונה מסביר את ההפך של כל דבר, כל רעיון שאני אומר, אני מחויב, אם אני רוצה להגיד את ההפך שלו, למה? כדי שפה תמיד תהיה צלול, שאף פעם לא יוכלו לתעתע אותך, שתמיד תראה את הדבר מכל הזוויות שלו. זה... עכשיו, רגע, שנייה, עכשיו. כל שיטה, יש לו את העקרונות שלה, כגון, תאהב תמיד, אל תאהב אף פעם, לא יודע מה. עכשיו, גם יש את העקרונות שלי. מה העקרונות שלי? תמיד תבדוק מה האמת. תמיד תסתכל על דברים בצורה אובייקטיבית. תמיד תבדוק האם אתה בטוח שזה נכון. תמיד תבדוק מה אתה באמת רוצה. שאין הבדל. לא. כשתעשה את זה, אז בסוף תגלה שאין הבדל, ואז תהיה חופשי לעשות מה שאתה רוצה. אתה יכול לעשות ככה, יכול לעשות מה שאתה רוצה. טכניקה איך להגיע למצב שאתה שלם עם עצמך תמיד, על הדרך שאתה שואל את עצמך, האם אני בטוח, האם אני בטוח, מי, מה זה משנה. יש סיסטמה ספציפית, שאם אתה עושה אותה, שהיא מתועדת, אם אתה עושה אותה, אתה מגיע למצב כזה, שבו מבחינתך הכל שווה, כי אם הכל מכל הזוויות, אז הכל שווה, ועכשיו אתה חופשי לעשות את עצמך. ועכשיו אתה חופשי להגיד, זה יותר טוב מזה, זה פחות טוב מזה וכו' וכו', ויש לך משחק מגניב. לא יודע, לא... אל תאמין לזה. אתה לא צריך להאמין לזה, לא ביקשתי שתאמין לזה, נכון? לא, אבל אני לא, תראה, אני מוכן... תראה, בוא נגיד לך משהו. יש פעם להקשיב לדברים שיש בהם דעת ובינה. אתה רוצה לבדוק אם יש דעת ובינה, רגע, חכה לזה. אני לא מוכן להקשיב לבן אדם שאומר לי שכל דבר אומר את ההפך, וכל דבר אומר שזה, כן, זה, לא, זה, זה. במילים אחרות לא אמרת כלום. אתה אמרת כל מיני מילים לא קשורות. אם היית מסביר לי משהו בצורה רציונלית, אתה למדת פעם פיזיקה? כן. למדת אסטרונומיה?
שנייה. יש לך נראה של למדת הסדרה. רגע. שנייה, אני אומר רפואה, אם אתה רוצה לדמר. לא, אם יש לך דוקטור בפיזיקה. לא בפיזיקה. עכשיו, אם אתה נכנס להרצאה בפיזיקה, אתה מבין את ההרצאה? לא. אז זה אומר שלא אמר כלום. אבל אם בן אדם בא ומסביר משהו בצורה הגיונית ורציונלית, אפילו אם זה משהו רוחני, גם משהו רוחני אפשר להסביר בצורה הגיונית. פיזיקה, מה שמלמדים זה נכון או לא? זה נכון. אבל זה לא שכולם יכולים להבין את זה? לא. יש לפניכם, צריך לעשות את הביטה. בסדר, זה מה שאני לא מבין, זה משהו אחר. אבל זה בדיוק מה שאמרתי קודם. זה אמר לי שנכנסת באמצע, זה בדיוק מה שאמרתי קודם. לא, אבל אני לא, בסדר, אבל זה לא באמת בגלל זה אני לא מבין. כל אחד מהאנשים שנמצא פה, חוץ ממנו שאני לא יודע, ישב ושמע אותי 100 שעות, 200 שעות, 300 שעות, 400 שעות, קרא ספרים, אז שאני אומר, יש, אין הבדל, הוא מבין מה אני מדבר, כי כבר לפני כן הוא היה במבוא, במבוא השני. אבל גם בן אדם שבא לשמוע אותך פעם ראשונה, אפילו שהוא בא באמצע, ואתה כנראה רוצה שישמעו אותך כמה שיותר אנשים, אז למה אתה יוצר את השיחה בצורה כזאת שאי אפשר בכלל להבין מה שאתה אומר? אני אענה לך. אוקיי. יש אילוצים. עכשיו, אני מבחינתי בהתחלה, שאלתי אותך, האם אתה רוצה לדבר על נושא כלשהו? שאלתי, נכון? כן. רגע, שנייה. אני שאלתי אותו, אתה רוצה לדבר על נושא כלשהו? מה אמר שכן. מה עניתי לו בשפה שלו? אתה הבנת את מה שעניתי לו באופן יחסי? כן, למה? כי זה הנושאים כאן היומיומיים. הוא מופרע, הפרעה נפשית קשה. הוא רוצה לדבר איתי על נושאים שברומו של עולם. מה ברומו של עולם שלו? הוא ברומו של עולם שלו משיכה מינית, והוא ברומו של עולם שלו סיבתיות ואקראיות. כאילו, זה אומר לי, תעשה לי הרצאה במבוא לסטטיסטיקה, זה אומר, תעשה לי הרצאה בדוקטור לסטטיסטיקה. עכשיו, כשאני דיברתי איתו, זה היה מה שהוא שאל. אוקיי. עכשיו, אם בא בן אדם ואומר, כואב לי הרגל, אני אומר, כואב לי אחר רגל, אבל אם הוא אומר, תקשיב, אני רואה שדים, מה אני אעשה נגדם, אז אני מדבר איתו על השדים. תמיד את הכוונה? כל אחד, לפי מה שהוא שואל, מבחינתי יש פה את כל הרמות, יכול לבוא בן אדם ואני שואל, תסביר לי איך אני יודע אם להחליט לאהוב או לא לאהוב. סתם שאלה יומיומית. אני לא, ברמה שלו, אני לא מתחיל להגיד לו, יש הבדל, אין הבדל. אבל הוא, רגע, אבל הוא, שנייה, לא, בוא נהיה עובדתיים. הוא, וזה לגיטימי, זה מה שמעניין אותו. כן, אבל... אז מה אני אגיד לו, תקשיב, והנושאים שלך זה תבוא מחר. בתשובות שלך היה, בסוף של כמעט כל תשובה, היה בין סוג של כזה הטלת ספק, וסוג של כזה, אוקיי, זה הכל לא משנה, ועזוב אותך. זה נכון. לא, זה לא נכון. זה לא נכון, זה לא נכון. כשדיברתי איתו, זה לא נכון. נגיד כשדיברתי איתו. גם כשאתה לא אמרת לו את שמה, אבל זה לא משנה, וזה... רגע. כשדיברתי איתו? לא, כן. לא, על המשיכה המינית. לא, כן. כל דבר סיימת בשמה, זה לא משנה, עזוב אותך, זה... לא, אני אמרתי, עזוב אותך. לא, אמרת, זה לא משנה, אין הבדל, יש הבדל היפוכו. שמה, לא, אבל בשוק לא הסבירו לך איך להבין את זה. לא, גם בשוק הוא מעזור אותך, אבל... אבל אני לא אמרתי איזה בסוף. לא, אמרת, זה לא משנה ודבר ריפוך, ואין הבדל כדבר ריפוכו. סתם, אני אסביר לך משהו. אין לך תשובות. לא, אתה מתכוון, בסדר, בסדר, ויש כבוד. עכשיו תקשיב, עוד שאני כבוד, אבל זה לא משנה. לא, אבל... אבל תקשיב. בוא ננתח את השיחה שלי איתו. לא, לא חשוב. תקשיב רגע, אני רוצה לנתח את זה. אוקיי. הוא באופן יחסי, זה גם לא שאלה הכי יומיומית, לנתח איך הסבל משפיע על המשיכה. לא, אני חייב משהו שאל. לא. רגע, שנייה, חכה. אבל גם כשהוא שאל אותי, בסוף, אני עוד פעם אמרתי, לא משנה, ואם אתה רוצה ספר תקרא. גם כשהוא שאל אותי, זה הגיע למקום מסוים בשיחה, שאמרתי לו, תראה, ואין תשובה מוחלטת, ואם אתה רוצה שלא תהיה לך שום שאלה, אז יש ספר תקרא, תביא אם תהיה לך שום שאלה, כי אין הבדל. מה פשר העניין? למה בהתחלה הסברתי לו בנחת, ופתאום אמרתי לו, טוב, תקשיב, אין איזה תקרא ספר. למה? כי יש רמות של עומק. יש רמות של עומק, כי יש שאלה בעומק מסוים. נותנים תשובות לפי השאלה. אבל הנושא הזה של איך עובד המוח, איך עובדת התפיסה האנושית, זה לא דברים שאתה יכול ב-30 שניות להסביר. לא. אלא אם אתה יכול ב-30 שניות להסביר, לפני כן למדת 30 שנה. אם למדת את כל המבוא 30 שנה, וזה מה שנשאר לך, עכשיו 30 שניות אני אסביר את הכל. אבל, הוא שאל אותי שאלה שחשבתי שהוא יכול להבין. נתתי לו תשובה על המשיכה, אין משיכה. אבל ברגע שזה הגיע לי, תסביר לי למה ככה וככה וככה וככה, וזה שאלה פילוסופית, אז אמרתי לו, תקשיב, זה שאלה פילוסופית, צריך לתת תשובה. תמיד את הכוונה? זאת אומרת, מה המסר אומר? המסר אומר שכל אחד מקבל תשובות
לפי משהו, לפי התפיסה שלו באותו רגע. בן אדם רגיל שבא למצוא, תקשיב רגע, בן אדם רגיל שבא להתייעץ איתי אם לעשות או לא לעשות, ואני יכול להגיד לו, תעשה או אל תעשה, לא משנה, משנה וזה טוב. תלוי מי שאל, מה שאל, בהקשר, בעניין, זה הכל. בתשובות שלך היה גם סוג של זלזול. במי? באדם ששאל. מתי? עכשיו. לך? לא, בהם. מה זה מפריע לך שזלזלתי בו הזאת? לא, כי אתה בא לתת תשובות לאנשים ששואלים אותך שאלה. מה אתה יודע מה אני בא לעשות בכלל? אני בא, אני... זה מה שזה נראה, זה לא ככה כי אנחנו בעולם אחר. זה מה שזה נראה, אני מסתכל בצורה פרסונית, אוקיי. בצורה הכי פשוטה אתה יודע תשובות, לפעמים גם תוצב של זלזול. אתה יודע למה? אתה האמת, אני מזלזל בו קצת, אני מזלזל, אתה יודע למה אני מזלזל? אני אסביר לך גם למה, נכון? יש קורטוב של זלזול וזאת האמת. עכשיו למה? כי אני מזלזל בשואל כי הוא לא מספיק נחוש למצוא תשובה לשאלה שלו. מבחינתי אני מתייחס לבן אדם ברצינות לפי כמה שהוא ברצינות רוצה תשובה לשאלה. בן אדם שאומר אני רוצה לפי שאלה... אני מתייחס ברצינות לבן אדם. שמזלזל בו בן אדם, אתה אומר? בן אדם, כבן אדם, זלזלתי בו, למה שמזלזל בו כבן אדם? מה שאני מבדוק כבן אדם? לא יודע, היה איזה סוג של זיזול, אה? וכבן אדם? לא, בתשובה, ואיך שאתה ענית על הסוג של זיזול. אני אגיד לך למה, כי גם בשאלה היה סוג של זיזול. לא, בשאלות זה לא נראה שיש סוג של זיזול, כי בן אדם בא, יתניע את האוטו, חנה בשביל להגיע עד אליך, זה לא זיזול. אז מה, ואני באתי ונתתי לו תשובה? שהיא מזלזלת. אז דמו זלזל בי בצורה שהוא שאל. אז בשביל מה הוא שואל אותך ואתה אומר לו וכל כי באופן יחסי הוא מעריך את מה שאני אומר ובאופן יחסי אני נותן בתשובה שהוא מעריך אותה לא יודע, אני לא... מה? לא יודע, אני לא מסכים איתך במה? אני לא מסכים איתך בהתנהלות שלך מה אתה מציע? אני לא יודע זה, רגע, אז אתה גם מזלזל. לא, אני לא רוצה להפריע, אבל... לא, אתה לא מפריע, אני מדבר איתך עכשיו איתך והיית הוא רצה להפריע לי לדבר איתך, אמרתי לו לא להפריע אתם רוצים לך. לא, דבר איתי, דבר איתי. מה אתה מציע בשורה התחתונה? מה ההצעה? אני מציע שתהיה יותר קונקרטי. איך? מה לדוגמה? תן דוגמה. יותר רציף. תן דוגמה. לא, אל תאגל בצורה מזלזלת לאנשים. מה זה אומר? תן דוגמה. מזלזלת כמו שאתה עמית אליו, והוא יותר מבוגר ממך. והוא חווה יותר בחיים ממך. אז למה הוא שואל אותי אם הוא יותר מבוגר ממני וחווה יותר בחיים ממני? הוא שואל אותך, לא יודע למה. אתה הוא שואל אותי, אני מדבר איתו. ברגע שהוא שואל אותי, הוא מזלזל בעצמו, אתה יודע למה? הוא בעצם אומר לי שאני יותר חכם ממנו. נכון. אז אם הוא מזלזל בעצמו, אז אני... זה לא חזרה. יפה אמרת. אז למה? התוכן של המקרה. זה חלק מהמטרה, זה לגרום לו להרגיש רע מזה שהוא שואל אותי, כדי שהוא יגיד, נמאס לי לשאול אותו שאלות, אני חייב למצוא תשובות לבד. אז הוא התחיל להעריך את עצמו. אני רוצה להגיד משהו. אני מכיר אותו, כאילו... אני עובד איתו עשרות שעות וזה, הוא איש חכם מאוד. בעיניך, עד כה. הוא איש חכם מאוד, ודאי יותר חכם ממני, ויש לי הרבה מה ללמוד ממנו, ובגלל זה אתה לשאול אותו שאלו. תראה, באופן יחסי, גם אם הוא חושב שהוא יותר חכם ממני, עדיין כשהוא שואל שאלה, אז ביחס לאותה שאלה הוא חושב שאני יותר חכם ממנו. הרגע שאתה לומד רפואה, אני חושב שבאופן יחסי, אני חכם יותר ממך בתחומים מסוימים, אבל בתחום של הרפואה, לא משנה כמה חכם אני אהיה, אתה יותר חכם למה? כי ביחס לאינפורמציה הספציפית שיש לך ואין לי, זה מה שאתה יותר חכם ממני. אתה בעצם יש שאתה בא לשאול מישהו משהו, אתה כבר מזלזל בעצמך, אתה יותר חכם ממני, תעשה טוב ותן לי תשובה. אתה מבין, קודם כל תזכור את זה לא, כי אתה אומר לי יותר מבוגר, אבל אם יותר מבוגר, אז למה הוא שואל אותי? לא, ברור שזה לא לעניין, אבל גם אם זה לעניין, ביחס לשאלה, אתה פחות חכם כי אתה חושב שלי. אני רוצה עוד להגיד שחלק מכל אדם שלו זה מילת תורת ההפכים. הוא מדבר על היפוכים, זה כאילו דבר רציני, אבל זאת אומרת, זה עונה על השאלה שאומר גם את זה וגם ההפך. אם לא הייתי אומר גם את זה וגם את זה, זה לא היה משמעות. וגם לא משנה, אז זה חלק מכל הסיפור. תשמע. והרבה פעמים... רגע, תתמקד במילה סיפור, כי הוא לא יודעים שיש פה סיפור מסביב. אתה אומר חלק מכל הסיפור, אבל אתה מבין שיש פה סיפור שלם, וחלק מהסיפור זה שכל דבר תראה את ההפך שלו. אבל זה חלק מסיפור, הוא אומר מה הסיפור, מה המשוגעים האלה, מה תחליט, דבר בו היפוכו, יש סיבה או אין סיבה. נכון, תראה, בן אדם יכול לבוא ולטעון משהו, ואתה להסביר את זה בצורה הגיונית, ואפילו אם עכשיו אתה אמרת איזה מושג, תורת ההפכים או ההיפוכים, אמרת איזה נכון, יש בזה משהו.
אפילו את זה אפשר לעשות בצורה הגיונית. אבל אי אפשר להסביר הכל בבת אחת. רגע, אבל שנייה, ומה? אבל אי אפשר להסביר הכל בבת אחת, אתה נכנסת באמצע. אבל בסדר, אבל אני בא בן אדם, ועל כל תשובה, על כל תשובה, במשך שעה, אומר לך שאין תשוב, אין זה, אין זה, הכל שטויות, עזוב אותך, זה הפוך, זה לא ככה, זה כן ככה, זה... ואתה כבר התבלבלת, אתה כבר יצאת מבולבל, אני ראיתי אותך, אז מה, אז אני מחפש את ההיגיון, אולי אני יותר מדי רציונלי, אבל אני מחפש את ההיגיון. אבל זה גם היגיון, גם להגיד, תקשיב, כל דבר בהיגיון שלו זה נכון, לא, זה גם היגיון, כי זה נראה לי המצאה. זה נראה לך המצאה. זה נראה לי שאתה... רגע, רגע, שליחה, יכול להיות בן אדם שיגיד לך, רק טוב, יהיה בן אדם שיגיד לך, רק תסבש, ואני אומר לך, תקשיב, זה לא משנה, למה לא? גם זה תפיסה. למה אתה, למה לא? כי גם בלא משנה, צריך להיות היגיון. גם בן אדם... אז תשאל, מה ההיגיון שלו לא משנה? בסדר, גם בן אדם... אז אני אסביר לך, בוא תן לי להסביר לך, מה ההיגיון שלו לא משנה? שנייה. כן. גם שאתה אומר, הרי מה שאתה אמרת מקודם, הכל רשות נתונה, הכל צפוי לרשות נתונה. נכון, הכל צפוי לרשות נתונה. זה גם משפט שאומר, תשמע, אין לך, אתה לא יודע, הכל צפוי, הרשות נתונה, אתה יכול לבחור. שזה נכון. נכון. הכל צפוי זה אתה לא יכול לבחור. לא, אבל הכל צפוי, נכון, אבל הכל צפוי זה תקשיב, מראש הוחלט מה תעשה, ועכשיו תבחר מה אתה רוצה לעשות. נכון, אבל ברגע, אבל בזה יש היגיון. אז מה זה הכל צפוי? לא משנה מה אתה עושה, במחינת חזר, הכל צפוי שיש... מבחינת הבית עקיבא, נכון? הוא איתה לשאום, מבחינת הבית עקיבא? מבחינת הבית עקיבא. מי שאמר הכל צפוי רשות מלאז, זה הבית עקיבא. אוקיי, אז מבחינתו... נכון, אז מבחינתו יש איזשהו סדר, הכל צפוי, אבל עדיין יש בחירה, נכון? לא. לא, דבר שאתה, זה ההפך של הכל צפוי. רגע, רגע, לא ניכנס. לא ניכנס, לא ניכנס. אבל אתה לא נותן שום הסבר עקבי בשום דבר. למה? במה? אולי, אולי סוג של תיאוריה, ואז אני לא מתווכח איתך, אבל אני רואה שזה לא סוג של תיאוריה. כל מה ששואלים אותך, אין לך שום תשובה. למה? חוץ אולי התשובה הראשונה שהייתה לשחר, וזה איכשהו ניסיתי להבין את זה. אבל אחר כך זה כבר היה... עכשיו בוא ניתן לך עוד פרספקטיבה, כי לפי הטענה שלך אתה חכם. לא, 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 לא מה שאני, לא מה שאני. תראה, לפי, אני איך שאני מבין אותך, אני חושב שאתה חכם. תראה, אני לא רוצה לזלזל בזה שאתה לא חושב שאתה חכם, אבל תרשה לי לזלזל בזה שאתה לא חושב שאתה חכם, ולהגיד לך שאני מזלזל בזה, ואני חושב שאתה חכם. תודה. עכשיו תקשיב, תראה. בעיקרון, הרעיון פשוט. יש את התפיסות הרגילות, אמונות רגילות, הנחות יסוד רגילות וכולי וכולי. שאיתם אנחנו חיים את החיים הרגילים. לא משנה לך כלום בזה. תמשיך, תעשה את אותו דבר. אני מנסה להסביר לך באופן כללי מה אני מנסה להסביר. עכשיו, הרעיון אומר שהשאלה היא, זה לא מה לעשות בבוקר. אני לא מסביר לך מה לעשות בבוקר. מה לעשות בבוקר? לך לרופא. הוא יגיד לך, זה המקצוע שלו. קורא לך רגל, אתה יודע מה לעשות? לך לרופא, אסביר לך מה לעשות עם הרגל. השאלה האחרת שהחולה בא לדבר איתי, זה לא בשביל מה לעשות עם הרגל, זה בשביל איך להרגיש ביחס לזה שהוא הולך לרופא, ביחס לרצון שלו להיות בריא וכו' וכו'. עכשיו, השאלה היא, מה עושים ביחס לרגשות האלה? האם אני מרגיש, נגיד בן אדם אומר, רע לי מזה שאני מרגיש שאני חולה. אני אומר, ללך לרופא. אבל הוא אומר, אבל עדיין רע לי מזה שאני צריך ללכת לרופא. איך להתמודד עם זה? מה, אני לא תתאבד? ואז לא תהיה יותר חולה? הוא אומר, לא, רע לי מזה שאני צריך להתאבד. לא משנה, בכל מקרה רע לו. עכשיו, נגיד לו, אל תהיה חולה יותר בכלל, גם אם הוא לא יכולה בכלל, גם זה יהיה דבר, יביא תקשיב, אני חושב משהו חריג ואני לא חולה אף פעם, גם בזה יש בעיה. עכשיו, מה עושים? אז הוא בא אליי, ואז אני מנסה לתת תפיסה חדשה. מה זאת אומרת תפיסה חדשה? תפיסה שבה אם אתה מפעיל פה את המנגנון מספיק מהר, מספיק חכם, אז פה אתה יכול להרגיש כלפי כל דבר, כל רגש. זאת אומרת, אם אתה פה מספיק מתוחכם לראות את כל ההפכים, אז אתה יכול להגיד וואלה זה הכי טוב, וואלה זה הכי רע. עכשיו, ואז מה זה נותן? שביום יום אתה חי את החיים הרגילים כרגיל, אבל אתה יכול לחוות אותם אחרת, אתה יכול לחוות התרגשויות יותר גדולות, אתה יכול לחוות דיכאון יותר גדול, אתה יכול לגוון, אתה יכול להגיד, אתה יכול לשחק עם כל המנגנון הרגשי שלך לדוגמה. זה... רגע, ואיך עושים את זה, ואיך עושים את זה, כדי להגיע למצב שבו אתה חי את החיים הרגילים as is, אבל אתה חווה אותם בצורה אחרת, שונה, איך עושים את זה? על ידי שפה, הטענה שלי זו טענה,
שאומרת שעל זה שפה אתה מתחיל כל דבר שאתה בטוח בו לבדוק מה ההפך שלו, ואם אתה מגיע להפך שלו לבדוק רגע אבל מה ההפך שלו, אם אתה עושה את זה מספיק פעמים, אז גם המנגנון הרגשי שלך משתנה, ואז אתה יכול להגיד וואלה איזה כיף לי, ורגע בכלל רע לי מזה שכיף לי, וטוב לי מזה שרע לי מזה שכיף לי. זו טענה, זו טענה. ופה באופן עקרוני, אני כאילו, הטענה הזאת בעצם נאמרה עכשיו, ולא בהתחלה, כי אי אפשר בהתחלה, כי הוא שאל אותי שאלה מהאמצע. וכמו הוא פותח את הספר, הוא אומר לי, בעמוד 55 תסביר לי. טוב, בסדר. אבל יש לי מבוא. עכשיו, הרעיון הוא שפה המטרה שלי זה לקחת, יש פה כמה מטרות. מטרה ראשונה, לתת פתרונות יחסיים. מה בן אדם עם שאלה יחסית, רוצה פתרון יחסי, הוא, איך לעשות שלום עם אשתי. תשובה X, ככה תעשה. איך להתגרש ממנה? תשובה ככה, איך להתאר בתשובה. עכשיו, אבל יש שאלות יותר פילוסופיות, יותר עמוקות, כמו, אני רוצה להגיע לשלמות מוחלטת. שאלות עם אישום משיכה מינית, שלא יהיה אכפת לי מרביצים. עכשיו, שאלה כזאת, אתה לא יכול להגיד לו טוב, תשתה כוס מים טוב, תאהב את כולם. זה לא עובד ככה. לא. אז הטענה שלי אומרת שאם הוא, כבן אדם, מה אמרתי לו? תתרגל לראות דברים באופן אובייקטיבי. מה זה אומר באופן אובייקטיבי? וגם אמרתי לו מה זה אומר, שכל דבר שאתה רואה אולי הפוך, אולי הפוך, אז אתה בעצם רואה תמיד את כל הזוויות, כי אם אתה רואה את זווית אחת זה לא אובייקטיבי, זה סובייקטיבי. עכשיו, אם הוא מספיק פעמים ייקח דברים שהוא חושב שהם נכונים, וישאל את עצמו אולי הפוך, אולי הפוך, אולי הפוך, זה ייתן לו את האופציה להשתחרר לגמרי. עכשיו, האם אני אומר שהוא צריך לעשות את זה? הוא לא חייב. אבל בהנחה שהוא רוצה להגיע למצב שאם מתעללים בו פיזית, הוא יכול להגיע למצב שזה לא משנה לו, הוא לא חייב שזה לא ישנה לו, אבל הוא יכול לבחור שזה לא משנה לו, אז בשביל זה הוא צריך פה לשנות משהו מאוד דרסטי. ואני טוען שהשאלות האלה של דבר היפוכו, דבר היפוכו, דבר היפוכו, אם אתה עושה אותה מספיק פעמים, אז בסוף אתה גם יכול למצוא מה טוב וזה שמרביצים לך. אתה מבין את הכוונה? וזה תרגולת, וזה היה הרעיון. מה אתה אומר? עכשיו זה טוב ברור. מה הבנת? מה שעכשיו אמרת. אז תסביר, מה? לא, אבל בכל זאת. לא, ביחס למה ששאלת, מה הבנת עכשיו? לא, אני הבנתי. יש פה דרך וחשיבה, אבל זה לא סתם... לא, בסדר, כשאתה אומר שאתה עמית אלו בצורה... אני לא... תראה, אין לי בעיה, אם באתי לשמוע, אז אין לי בעיה מה התפיסה שלך. כי באתי באמת בצורה פתוחה לשמוע משהו חדש. אבל ברגע שאתה עמית אלו בצורה מזלזלת... פה, בערך, עזוב מזלזלת, אולי מזלזלת זה חלק מהשיטה. בוא נסביר לך למה זלזול זה חלק מהשיטה. אולי, אולי. לא, בוא נסביר לך למה זלזול זה חלק מהשיטה. שנייה, שנייה. אוקיי. יכול להיות שזה חלק מהשיטה, אבל ברגע שזה קרה, אז... אני הפסקתי לרצות לשאול. אבל יכולת לשאול, אליעד, מה הסיבה שאתה מזלזל פה? לא, אז הייתי עונה לך. על כל תשובה. זה לא, זה הדרך שאתה עשית, אתה כאילו... אתה בעצם חמוד את זלזול, בזה שאני מביא לו את ההפך כל הזמן. לא, זה זלזול. אתה עמיד לו בזלזול, אי אפשר לקרוא איזה אחר. אבל יש לזה סיבה. בסדר, יש לי סיבה, עכשיו אתה יכול להסביר את זה. טוב, בוא נסביר, אני רוצה להסביר את זה. אבל זה שאתה עמיד לו בזלזול, זה מראה, או שאין שום דבר מאחורי מה שאתה אומר, או שאתה מתנשא עליו. או ש... או... שיש המון מאחורי מה שאני אומר, לא, מתנשא עליו בכוונה. אוקיי, ואז את זה אולי אתה יכול להסביר. אז בוא נסביר את זה. שזה לא נעים. אני אסביר את זה. אז בוא נסביר את זה עכשיו. חלק מהדרך שאני עונה תשובות לנשים היא גם מזלזלת. גם. האם יש משהו מאחורי מה שאני אומר? מי יודע. אבל אני רוצה להסביר משהו מסוים. חלק ממה שאני מנסה ללמד אותו, חלק מהמסר שאני מנסה להעביר לו זה תקשיב. תפסיק להיות מקובע, תתחיל לחשוב גם על ההפך. כאילו צא מהקופסה שלך עכשיו. עכשיו, כשמישהו שאל אותי שאלה, הרי כל השאלות הן נובעות מחשיבה מקובעת. כי אתה לא פורץ במחשבה שלך את התשובות. אז חלק מהזלזול זה כדי שימאס לו מהחשיבה שלו. זה כדי שכל פעם שהוא ישאל שאלה, הוא אסוציאטיבי יזכר, אבל יש מזלזלים בי, למה יש לי שאלה כזאת? זה חלק מהסיבה. ואני גם עושה לו פינג פונג בראש. כי אני בכלל יכול להיות שאני חושב משהו אחר, אבל אני עושה לו פינג פונג. אתה תגיד יש, נגיד חיין, תגיד אין, נגיד חייש. למה? כדי לגרום לו להתחיל לקחת אחריות, ולגרום לו להגיד סטופ. אני עכשיו רוצה לדעת מה האמת שלי. אני רוצה לבדוק אם יש שואלים. אז לי שגידו, אני, תקשיב, בן אדם שרלטן, אני אומר לו יש, אמר לו נימוקים שיש, ואומר לו תאמין לי שיש. הוא היה מאמין.
עכשיו, הוא לדוגמה בהתחלה, אמר לי שאני אמרתי משהו באתר, אמרתי, לא נכון, ההפך. למה? כי אני לא רוצה שהוא יאמין לי. אני רוצה ש... וכשהוא אמר לי שאני אמרתי לו משהו, אמרתי לו, אתה יכול להסביר לי מה אני אמרתי שם? כי אם לא, זה לא מעניין אותי. זאת אומרת, אל תאמין לי, תסביר את מה שאמרתי, אני לא רוצה שתאמין לי בכלל. אז חלק מהזלזול, רק כדי להגיד לו, תפסיק לחשוב, תפסיק לסמוך עליי. כשאתה מוציא משפט מפה, תעמוד מאחוריו. אוקיי, אז אתה אומר, אין סיסטמטיות במה שאתה אומר. לא, יש סיסטמטיות, לא, אני אסביר לך מה הסיסטמטיות. אני אסביר לך מה שאמרת. לא, אז נסביר לך מה זה. אני מפקפק בהכל ויותר, כדי שהוא בסוף יגיע לתובנה שהוא צריך להאמין בעצמו. לא, לא, לא בדיוק. זה היה, לא, זה היה למה לזלזל בו. אבל זה לא היה על הסיסטמטיות. אני אסביר לך מה הסיסטמטיות. יש לי טענה שאומרת שאם אתה מספיק תחקור כל דבר, אתה בסוף תבין משהו שהוא לא הגיוני כרגע עבורך. זאת הטענה שלי. עכשיו, מה יצא לך מזה אם תבין את זה? זה גם שאלה בפני עצמה. ואז מה? ואז תהיה מאושר, ואז מה שאתה רוצה. עכשיו, השאלה כרגע אני שואלת זה איך מגיעים לאותה תפיסה שיש זה. והדרך היא על ידי שכל פעם שתביא טענה, אני אביא לך את ההפך שלה. ואם אתה תעשה את זה מספיק פעמים, אתה בסוף במוח פה יפתח לך משהו שעל חשיבה על הגיונית. וזה חלק מהתרגולת שכל פעם שאתה תגיד משהו, אני אגיד לך איזה טיפש, אתה לא רואה את ההפך. ולא משנה, וגם אם תגיד לי, כשאני אמרתי לך את זה, אני אגיד לך, אז מה? אני חוזר בי עכשיו ממך את ההפך. עכשיו, מה המטרה? זה כדי להגיד לך, תפסיק לאחז. תבין, זה גם ככה וגם ככה, ואם אתה לא מבין את זה, אז תתחיל לחשוב בצורה חוץ אליו. יש פה סוג של... זה בסדר, זה מקווה. הבנו? שאלות? מה את אומרת? את שומרת את זה לעצמך. הפסקה, אתה רוצה לשאול משהו על הנושא? כן, אני לא חושב את הפסקה שלי. על הנושא הזה, אוקיי, בהקשר. אין, אני לא יודע מה זה בהקשר. אתה אומר להפסיק להחזיק, אבל תעשה את כל הגול, גם סוג של אחיזה. אבל זה ברור, לא? זה ברור. למה אתה שואל את זה? כי אני שואל את עצמי, כי זו שאלה שאני שואל את עצמי. אבל זה ברור. הוא היה צריך תשובה יחסית. אז נתתי לו תשובה יחסית. הוא שאל, אין סיסטמה. מה האמת? שבאמת מסוים, אין סיסטמה. אבל הוא אמר, לא, אין סיסטמה זה רע, יש סיסטמה זה טוב. מה עשיתי? הסברתי לו שיש סיסטמה. שהסיסטמה אומרת, אל תאחז. מה האמת? מבחינתי תאחז את כל יום כמה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה. הכל תתלומד, זה שאתה חותך מכות, זה שאתה נאחז. אבל לא, אמרת משהו שאין לנו בו שום מיליון. רגע, רגע, תקשיב. עכשיו, אני חושב שאני אמרתי. מה אמרתי? רגע, מה אמרתי? מישהו הביא משהו, אמר? אני אמרתי, כן. הנה, בוא נסביר לך. תסביר לך את זה. טוב, רגע, רגע. מה אמרתי? אל תאחז, אבל אל תעשה בהיחזה ש... לא, לא, לא. אז אתה מתכוון לומר שאמרתי את זה מהר מדי ולא הבנת. לא, לא. למה? הסביר מה אמרתי. מה הבנת? שמה אמרתי? הבנתי שעכשיו אמרת משהו שהוא הדבר והיפוכו. לא נכון. לא נכון. כן. אתה יודע שיש לנו וידאו ואפשר לבדוק את זה, נכון? אתה יודע מה אמרתי? אני אסביר לך מה אמרתי לכותר לאט. תקשיב, היה פעם בחור שקראו לו ברוס לי. אז אמרו לו, תדגים לנו איזה מהר אתה... תתן לנו אגרוף מאוד מהר. תראה לנו מול המצלמה. אז הוא נתן אגרוף, ואחר כך הוא בוידאו לא ראו את האגרוף. אז אמרו לו, רגע, אתה נותן מכות מהר מדי. אי אפשר בוידאו, זה לא נכנס. הם מצלמים את הסרט, אתה מרביץ מהר מדי, הוא כבר נפל והוידאו לא תפס את התנועה. אמרו לו, בבקשה, תרביץ יותר לאט. מה אתה, זה שאתה נתת, זה שנתת, הסברתי מאוד מהר, זה לא מה שלא הסברתי. אני אסביר לך מה אמרתי. אמרתי לו, תקשיב, מותר לך להיאחז בדברים וברעיונות, אבל אל תתלונן על זה שאתה חוטף מכות מכך שאתה נאחז. זאת אומרת, מותר לך להגיד, את זה אני אוהב, את זה אני לא אוהב, שזה נקרא להיאחז, אבל אל תתלונן על זה שאחר כך רע לך מזה שאתה אוהב, את זה אתה לא אוהב. ואם אתה רוצה לא להיאחז, אז יש דרך שהיא תתרגל דבר והיפוכו. זה מה שאמרתי קודם. זה לא הגיוני? או שזה מהר מדי? לא, זה הגיוני. אז זה הכל, וזה מה שאמרתי קודם. רגע, רגע, אני לא רוצה לתת תשובה. למה אתה מושך אותי להיחס בהיפוכו? אני מושך אותך? לא, אתה... אתה מקבל אחרות עליי? סליחה, למה? לא, כי אתה... תקן. אוקיי, אז לאיפה אתה רוצה שאני אמשוך אותך? להיפך? כן. מה שאתה רוצה, מהיום. לא, אני שם לא, אני זוכר, לא, לא, רוצים, רוצים. כי אתה בן אדם, ומה לעשות שאתה חושב בצורה הגיונית? בצורה הגיונית צריך להגיד לך לך ימין או שמאלה, נכון? עוד שהיה פה. אתה בסוף צריך להגיד לך משהו, נכון? אז למה אתה לוקחתי ימינה? אני לא יודע, אני אקח את הרגע.
מה שאני נותן לך תשובה, תגיד לי, אליה, תעשה טובה, תן לי את התשובה הפוכה. אין את התשובה הפוכה. תראה, אני רוצה לדרום לך ללכת לשום מקום. עכשיו, איך אפשר לצאת לך ימינה או שמאלה או ישר? או אחורה? בסוף צריך לך משהו, נכון? אז אני אומר לך, תבחר קצת, רק תרוץ לך עניין שאתה יכול. או שתעצור לגמרי, נו. מה מהות השאלה שלך? אני אסביר לך מה מהות השאלה שלך. מות השאלה שלך, שאתה תתרכז גם אתה. תתרכז, תתרכז. מה מהות השאלה שלך? מות השאלה שלך שאתה מנסה לייחס במה שאני אומר. אתה מנסה להגיד גם מה אלי אדמה, אני חייב להבין ולהאמין בזה או משהו כזה. עכשיו, למה? כי אתה מחפש סוג של קיצור דרך. כי אם היית מיישם את מה שאני אומר, אמרת לך את זה בפעם קודם, אז לא היית מבלבל את המוח עם השאלה הזאת, כבר היית מבין את מה שצריך להבין, וסוגר את העניין. אבל אתה, אין לך כוח ליישם, אתה אומר, עזוב, אין לי עכשיו כוח מהמחשבה, מחשבה לבדוק, אין כוח, תן לי להאמין באיזה משהו, ואז אתה מנסה להאמין, ואתה אומר, רגע, אבל אני מאמין בזה, מה עם ההפך? וזה לא מסתדר לך, אתה אומר לי, אליה, אז למה זה, למה לא ההפך? אבל אם אתה לא תנסה להאמין, אלא תתחיל ליישם, אז לא תהיה לך את השאלה הזאת, כי בסוף אתה, בסוף תסתדר. הבנת? כשאתה מנסה להאמין לי, אז אתה אומר, רגע, מה הוא אמר? מה הוא התכוון? אז מה עם ההפך שלו? אז אני יודע נאחז בזה. אבל אם אתה תגיד, לא כלום, לא רק יותר לכלום, עכשיו בקבוק הזה, יש או אין, לא אכפת לי שום דבר בעולם. יש או אין, אני רוצה להיות בטוח. כואב לי הרגל, כן או לא, אני אוהב אותה, כן או לא, עד הסוף להיות בטוח, עד הסוף, אז פעם אחת סיים, זה וזהו, זה כל הסיפור. אתה הבנת? מי זה נזנתי עכשיו? טוב, עכשיו מה שמעניין זה למה הוא חוזר כל פעם שזה בצורה מזולזלת, ואני אסביר למה. למה מזולזלת? מזולזלת. עכשיו אני אסביר למה. אני חושב כל פעם שזה משהו אחר. לא, יש בזה סיבה נוספת. אבל מה השכל של הדבר? למה הוא אומר שאני דבר בצורה מזולזלת? קודם כל, אם בן אדם אומר, אלי אם כן אתה לא רוצה להסתכל עליך שאני אומר, עכשיו תקשיב. קודם כל, כשבן אדם אומר, אתה מדבר בצורה מזולזלת, זה אומר שהוא חווה זלזול כאשר אני מדבר. עכשיו, למה שבן אדם מחווה זלזול? כי הוא עושה השלכה שלו על אותו אדם ואומר, אם הוא אומר את זה לי, זה היה מזלזל. עכשיו, מה זה בעצם אומר? שהוא לוקח את מה שאני אומר, שומע את זה, חושב שזה נאמר לו, ואז הוא חווה זלזול כלפיו. עכשיו, למה שהוא חווה זלזול כלפיו ממה שאמרתי? כי הוא, מה איפה של זלזול להערכה? הוא מעריך את עצמו על בסיס פרמטרים מסוימים. ברגע שאני מסביר משהו לדוגמה בשלוש מילים במקום 300 מילים, והוא לא מבין את זה, אז הוא אומר, תקשיב, אתה מזלזל בו. כאילו, מה זה הדיבור הזה? מה, אתה לא יכול להסביר את ההקדמה, את המבוא, את הפירוש וכו' וכו'? אז הוא אומר, אתה מדבר בצורה מזלזלת. למה? כי זה גורם לו לא להעריך את עצמו כשהוא מנסה להבין אותי. ברגעים שבהם אני מסביר משהו בחצי משפט. הוא אומר, מה אתה מזלזל? מה זה הדיבור הזה? תסביר, שב, תנמק, תביא, מה, אני צריך להאמין לך? תביא את כל הטיעונים. אבל מה לעשות? שאני בן אדם. ויש לי יכולות מוגבלות, למרות שפגשתי את אלוהים, למרות שאני אוהב, לא אוהב, לא משנה. יש לי יכולות מוגבלות, ומאחר שיש לי יכולות מוגבלות, אז אני לא יכול, כשאני מסביר משהו למישהו אחד, להסביר אותו לכל שאר האנשים, לפי כל אחד, לפי כל הרמות שלו, לפי כל אין אפשרות. ולכן, מחויב המציאות, שכאשר אני אתן תשובה שמתאימה בדיוק לו, זה יזלזל בין שזה לא מתאים בדיוק להם. כי אם אני אתן תשובה שמתאימה לכולם, נגיד שהוא שואל אותי שאלה, ואני אתן עכשיו תשובה שאני אגיד, אני רוצה לתת לו תשובה, שגם מי שפעם ראשונה שומע אותי יגיד לתשובה, מה שיקרה זה שהוא יגיד שאני מזלזל בו, הוא יגיד לסוף, כבר הבנתי את זה, תסביר לי את הפרק הבא. אפשר לשאול. תחשוב, ולכן האמת היא שחלק מהתשובות מזלזלות, נשמעות כמזלזלות, למה? כי אין מה לעשות, זה מגבלות השפה, מגבלות התקשורת. אי אפשר לתת תשובה ממוקדת למישהו, שבו זמנית תתאים לכל שאר, לכל מי שעוד למדת בבוא. עכשיו, ואם אני עכשיו, נגיד שאתה נכנס לשיעור, אתה, איפה אתה ברפואה, באיזה... שנה? כן. שלישית. יפה, עכשיו שנה שלישית, אתה שואל את המרצה שאלה, והמרצה יגיד, סליחה, יש פה בכיתה מישהו שהוא שנה ראשונה בקורס הראשון, אני רוצה לתת לו, לך תשובה שגם הוא הבין אותה. מה אתה תגיד לו? שהוא מזלזל בך, תגיד לו סליחה, אני, מה, אתה מזלזל בי? תן לי תשובה למה שאני שאלתי, הוא זה שהוא לא יגיד שהמשיך ללמוד, אחרי תחשב אופי שאלתי. ואם בכיתה יש תלמידים שהם שנה ראשונה, שנייה, שנייה,